מה, אלה אחד בים? נכון. כמה זמן זה לקח? חבר'ה, שקט. היום הולדת הקודם. מה יום הולדת הקודם? אתה נראה? 1, 2, 3. רגע, זה הכל בקשות של זיק, למדת היום? שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. כל הכבוד. חזק. חזק זיו. לא, זה לא טוב ככה, עומר, כי זה צריך עם האחר. חזק, חזק. מה אתה עושה? סתם. הופה. הופה. היד להרים אותה, ואחר כך את הדשא. נו, חזק. עוד פעם. חזק, תראה. ככה. ככה שוב. הופה. הופה. תעשה. חזק. חזק, חזק. הופה. או, בדיוק. תתפוס ותפוצץ. עוד את כולם. תתפוס אותו ביד ותפוצץ. הופה. הופה. נו, תעשה עוד פעם, חזק. הופה, עוד פעם. תעשה עוד אחד. אחרון ודי. יאיי!